שלום רב לרב דניאל אסור. אנחנו נמצא איתנו רב דניאל אסור בשיחה מיוחדת לאור המצב בנושא מאוד חשוב, במיוחד לקו אחרית הימים. הרב דניאל אסור, שלום עליכם. שלום וברכה לקו אחרית הימים, לך יובל, הרב יובל עובדיה. כן, אני איפה. תראה, אנחנו ראינו השבוע כותרת ראשית בעיתון חרדי, שבכותרת מסופר על אחד מחברי המועצה בעיר אלעד, שהוא הצטלם, כך אומרים בכתבה, שהוא פרסם את עצמו בלבוש במדים של הבונים החופשיים, והוא קורא לאנשים להצטרף אליו. היה שם את הלוגו של הבונים החופשיים במספריים כאלה עם סרגל הפוך, והוא נמצא שם במדים, והוא אומר שהוא כבר כ 13 שנה, משנת 2005 למניינם, הוא חבר בבונים החופשים בישראל. הוא אומר שאין בזה רע. אני בעצמי, אחרי זה יצר איתו קשר, הוא נשמע מאוד אדיב, הוא ענה לי על השאלות. הוא אומר שאין בזה רע, זה לא קאט, אין שם מה שהפעילות שהוא יודע כבר 13 שנה. זה לא קשור לדת ולא לפוליטיקה. והם מדברים על כל מיני רעיונות, פילוסופים, מביאים רעיונות של נגיד לעשות חסד באיזה עיר מסוימת, או כל מיני פעילויות של חברתיות, דברים כאלה. זה מה שהוא מציג את זה. מה אתה אומר על הנידון, הרב אסור? קודם כל, מה שמספר זה חמור מאוד, חמור מאוד מאוד, מכיוון שהארגון, ארגון הבנים החופשיים, אני אמר לך משהו לגבי אותו חבר, עירייה שאני לא, אלמוני, שאני לא יודע מי הוא. בדרך כלל בבונים החופשים נתקעים בדרגה 3, בבלו לאג'. בבלו לאג' יש שם שני דרכים להתקדם. היורק רייק והסקוטיש רייק. ועד שהם מגיעים לדרגות גבוהות, לוקח להם המון המון שנים. באמת את הסוד הגדול של הבונים החופשים הם לא יודעים בדרגות הנמוכות, ובדרך כלל רוב האנשים נתקעים בבלו לאג', שזו הדרגה השלישית. צריך לדעת מי בעצם נמצא באותו ארגון כדי להבין את רוח הארגון. כדי להבין, בדרגה 18 למשל, נמצאים Knights of Malta, אבירי מלטה. מי הם אבירי מלטה? זה אותם לוחמים שיצאו בעבר מטעם הוותיקן למסעות הצלב. הם בדרגה 18 בבונים החופשיים. אז הם חברים באותו ארגון. צריך להבין ש-Club of Rome, שזה בעצם הוותיקן, עומד אי שם ממש בראש הפירמידה, אתה מבין? אז השאלה היא מי זה באמת הארגון הזה ומה האג'נדה שלו. אז אנחנו לא מתרשמים מפגשים, כי במפגשים עצמם, גם כאן בתל אביב, הם אפילו הוציאו מספר סרטים לאחרונה, למרות שזה ארגון סודי, אבל לאחרונה הם רצו לשנות את התדמית שלהם, מכיוון שכבר התחילו לעלות עליהם, והתחילו להבין מי הם באמת. זה ארגון סתרים, שהמטרה שלו היא בעצם כיבוש העולם, ליצור דת עולמית אחת, ושלטון עולמי אחד. זאת אומרת, למחוק את כל הלאומים, וליצור ממשלה עולמית אחת. אתה יכול לראות את המשולש הזה, שנמצא על השטר של הדולר, הבונים החופשיים לא נמצאים רק בישראל, נמצאים בכל העולם, ובכל מקום לא נאמנים למקום או לאג'נדה המקומית, הלוקלית שהם חיים בה, או לתרבות המקומית. הם נאמנים לאג'נדה של הבונים החופשיים. נשבעים אמונים, והם לא יכולים לצאת משם אחר כך. הם יכולים מקסימום להיות לא פעילים, אבל כשהם נשבעים, פשוט לוקחים, מכניסים אותם ומכניסים, מצמידים להם משהו חד לחזה. כאילו זה חרב או משהו, והם מבינים שאסור להם לגלות סוד, ושהם יודעים למה לצפות כשהם יגלו את הסודות שלהם. אז כך שאתה לא, אתה לא יכול לצפות ממנו, גם כן, גם אם הוא בכלל יודע משהו, לומר לך. אבל בוא אני אגלה לך סוד קטן. אנחנו פונים ישר לאנציקלופדיות של הבונים החופשיים, מנלי פי הול, אלברט מקי, שהם כותבים בדרגה 33, דרגה גבוהה ויותר של הבונים חופשיים. זה דרגה 33. בדרגה 33 אתה ממש מחשף בכיר.
אתה כבר יכול להשתמש במאגיה לבנה ומאגיה שחורה. אתה ממש משתתף בתקסים שעליהם כותב הקונטרס יחיאלי, שנשאל לפני 150-200 שנה, הוא נשאל האם אפשר להצטרף לבוני חופשים פנאי הלכתית, וזה הוא חקר את הנושא אז וכתב שהיות שהם שותים בדרגה הגבוהה, הם עושים כל מיני תקסים שהם תקסי לבן הערבי, אנחנו כותב דם בגולגולות ויין מגולגולות, עושים כל מיני מעשים מוזרים, נרות וחרבות וגולגולות אמיתיות, כן? שמותים מקברים. אז זה אומר שמה שעושים מעשה לבן, הם עובדי עבודה זרה. אני יודע שעכשיו עוד לא, יביע אומר חלק זין, הוא עומד לצאת של הרב עובדיה, אני לא יודע אם הוא יצא או עומד לצאת עדיין, אבל הייתי בקשר עם מי שעורך אותו, הוא כתב שהרב עובדיה מתייחס לנושא הזה, שהאם בכלל בונה חופשי יכול להצטרף למניין או לא, האם מצרפים אותו למניין. אז הוא מודע לזה. כן, הרב עובדיה מודע לזה. בגלל שהוא מודע לזה, הוא ראה, הוא מתוך הכתבים, מתוך הכתבים שלנו, מתוך הקונטרס היחיאלי, ודרך לימוד ולשחות באוצר החכמי ישראל. אנחנו יודעים שהארגון הזה ארגון שלילי. אבל תשמע טוב. מנלי פי הול, אחד מההוגי הדעות הגדולים ביותר שלהם, כותב מפורש. שם אדנות הוא אלוקים, אבל גם לוציפר הוא אלוקים, הוא אלוהים. לוציפר זה השם של השטן. בדיוק, והעיקר זה להבין בפילוסופיה שצריך להאמין בלוסיפר ולא בשם אדו. מי כותב את זה? זה מנלי פי הור כותב את זה. הוא אחד מהראשים שלהם. מהראשים שלהם, יותר מזה הוא כותב כך. הוא כותב כך, לוסיפר, שזה בעצם השטן, הוא אל האור, והוא פועל לטובת האנושות, נותן להם את האינטלקט ואת הידע, והוא האל הטוב. ואדו, נאי, כן, שם אדנות, הוא לצערי, הוא כותב, גם הוא אל, אבל הוא אל החושך, הוא האל הרע, והעיקר זה להאמין בלוסיפר. אז תשמע טוב, הבונים החופשים זה דת שמאמינה בלוסיפר, בסמך מם. ויש להם תקסים שהם עושים אותם, סודים שהם עושים אותם. לא מזמן הראו גם בערוץ 2 דירה בתל אביב שנמצאה שם עם גולגולות, עם חרבות של הבונים החופשים. הם עושים את זה במסתרים, כך שאתה לא תעלה על הדברים. אבל זה בדרגות הגבוהות, לא אצל אותו אחד שהיה. בדרגות הגבוהות, אבל בעצם ברגע שאתה נכנס לדרגות הנמוכות, אתה לא יודע לאן אתה נכנס, ובוא נסביר לך מה האסטרטגיה שלהם. האסטרטגיה של הבונים החופשיים היא כזו. בוא ניקח אנשים טובים, כמו מוצרט, בטהובן, אני יודע מה, שופן, ניקח את, אני יודע מה, אנשים בעלי שם, מלך ירדן, פוליטיקאים, משפיעים, פוליטיקאים, זאב ז'בוטינסקי, אנשים בעלי שם. ננצל את השם שלהם. כדי לחסות את עצמנו מסביב ולרפד את עצמנו מסביב באנשים טובים, בעלי שם, וככה ארגון יהיה מזוהה כארגון חיובי שתורם לאנושות, שעוזר לחברה האנושית, אבל מבפנים, כאילו, בבחינת השם ישמור, ככה הם עושים את זה, בבחינת הרע הוא בתוך הטוב, הוא הפנימיות, וצריך לחתור תחת האנושות, תחת ממשלות כדי להגיע לשליטה עולמית, לממשלה עולמית אחת, הם בעצם בוני המגדל, אתה מבין? הם בוני מגדל בבל, הם גלגולים של דור הפלגה, זה, הם בוני המגדל, מה הם רוצים לעשות? ממשלה עולמית אחת, למחוק את כל הממשלות, כל ממשלה יציבה, ליצור ערעור, להרער את היציבות שלה, כולל את מדינת ישראל, להרער את היציבות שלה במזרח התיכון, איך על ידי האנרכיזם, על ידי הפגנות, גאים, להרוס את העולם הישן כדי ליצור עולם חדש, מזרח תיכון חדש, אז איך יוצרים מזרח תיכון חדש, תואם סדר עולמי חדש, מערערים את העולם הישן, ואת המושגים של הדתות, כי כדי ליצור דת עולמית, צריך לערער את הדתות, את הנצרות, את האסלאם ואת היהדות, כדי ליצור דת לוסיפריאנית, כלל עולמית, שרק היא תשלוט בעולם, ולכן צריך לבטל את כל הדתות האחרות בעולם. אז תראה, זה דת במסתרים.
האנשים שמצטרפים אליהם חושבים שמדובר כאן על איחוד עולם, וזה דבר כביכול טוב, ונעזור אחד לשני ונקדם אחד את השני. אז הם מצטרפים כביכול עם good will, עם רצון טוב. לאט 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 הם, יותר מזה, לאט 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 הם יבינו מה הסוד. הסוד הגדול הוא השתלטות על העולם, דילול אוכלוסיית העולם, ב-90%. להשאיר רק 500 מיליון מתוך 8 מיליארד, תבין, הם רוצים ליצור שואה עולמית כדי לדלל את אוכלוסיית העולם. הנקודה שהשקפת עולמם של אנשים האלה, זה שאותו לוסיפר, מי הוא בעצם? הוא לא אל כמו אל מעל הטבע, כמו כביכול מחוץ לטבע, כמו הקדוש ברוך הוא, שמעל הטבע, מחוץ לטבע, חוקי הטבע לא שולטים בו. הוא, לא, הוא הרוחניות של הטבע, זה לוסיפר, ככה הם מתייחסים אליו. רוחניות של הטבע. כמו הנשמה של הטבע, כביכול. בדיוק. כאילו, הטבע יצר את... נשמה, אז לטבע יש נשמה. הטבע יצר את עצמו. לוסיפר הוא הרוחניות של הטבע. אין מעל הטבע שום דבר. הם נגד אלוהי התנך ונגד נגד הקדוש ברוך הוא. ולמעשה גם, זאת השקפת עולם גם של היטלר. למרות שהיטלר רדף את הבונים החופשים בדרגות הנמוכות, אבל בעצם היה כבר, בהשקפת עולמו היה... מהראשים, השקפת עולמה הייתה כמו של האילומינטי. אז אתה מבין, אז הוא, כיוון שהבנים החופשים רצו לאחד גם את היהודים, כי הם רצו ליצור דת עולמית אחת, אז היה לו בעיה עם זה, הוא לא קיבל את כל האג'נדה, זה היה לו מין סדר עולמי משלו, אבל הוא גם חשב אותו דבר. תראה למאמינים, לפני שאני אתן טיפה רקע, אנשים האלה מאמינים רק בטבע, וברוחיות של הטבע, יש רוחיות גם בטבע. אז הם מאמינים בשדים, הם מאמינים שהרוחיות של יצורים ברואים, כן? והם טוענים שהם האינטליגנטים ויותר שיש בטבע. הם בעצם עובדי שדים, אתה מבין? ויש להם קשר איתם. הם מורידים אותם בתקסים שלהם. הם מקבלים הוראות איך להשתלט על העולם. הידע שלהם הוא לא ממקור אנושי, הוא ממקור על אנושי, לא מאלוקים, בדיוק, אבל מעשית רעך. עכשיו אני רק רוצה שאתה תבין יותר מה שאני רוצה לומר לך, שלא תחשוב שבדור שלנו הם לא יוצרים קשר או מתקשרים. 100%, אני יכול לומר לך, אני אישית יודע את זה, מכיוון שאליי, למשרד שלי בירושלים, הגיעו אנשים שמתעסקים עם כל מיני רפואות למיניהם, ו-life balance, אני יודע, הגיע ג'ף לוין, לא מזמן, אני מדבר איתך על השנה, ג'ף לוין, שהוא בעצם מנהיג של, המציא את ה-life balance, ונכון, הוא בא למשרד כדי להכניס את זה לחברה החרדית, ושאלתי אותו אם הוא מתקשר או ממשיך אנרגיות מהקוסמוס או מהיוניברס, אמרתי, מה פתאום, אנמנזה דיאגנוזה אני עושה על פי שאלת שאלות ותו לא. שאלתי אם משתמש בקנסולוגיה או במטוטלת או בבדיקת שריר, אמר לי, לא, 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 רק שאלת שלו, אמרתי, כל הכבוד, לחזתי לו את היד והוא הלך. אני הלכתי לשמוע הרצאות שלו, מבלי שהוא ידע באנגלית. הוא נותן הרצאות גם בארץ, אבל אני שמעתי הרצאות שלו שהורידו לי, הוא נותן במלטה, באירופה, באוסטרליה, באמריקה, שם הוא מפורש, אומר לתלמידים שלו. אני מתקשר עם ישויות עליונות, עם ציוויליזציה אחרת, עם ישויות אור, ואני ממשיך אנרגיה מהקוסמוס, והישויות האלה אנחנו מתייחסים אליהם כאל שדים, אבל הם מחכים לנו אלפי שנים כדי לפתח אותנו באבולוציה. וזה בנפשנו, כי אם לא נתפתח באבולוציה, אנחנו לא נשרוד, לכן בעצם אנחנו חייבים להישמע אליהם כדי שהם יעזרו לנו להתפתח, להגיע לרמת תודעה קולקטיבית. אז מי זה הישויות האלה באמת? הישויות האלה הם שדים. והוא בעצמו נשאל באחד מהרעיונות שלו, על ידי אמריקאי חכם, תגיד לי, אתה מקבל הרבה עזרה מבחוץ, אתה ישויות אור אלה שאתה קורא להם, או שדים, או שזה לא יהיה, אתה סומך עליהם, you trust them? אז אומר להם, רימו אותי, אתה צודק, רימו אותי בהתחלה, ולאט לאט כביכול הבנתי מה, ואז כאילו על בינתך אל תישען, אבל הוא נשען על בינתו, כאילו הוא יודע להבחין בין טוב לרע. אין שדים טובים. כמו רבי מאיר שאמר, את תוכו אחת קליפתו זרק. כן, אבל אין שדים טובים. שדים הם או פועלים כמלכודת דבש,
והמטרה שלהם היא ליצור שליטה מוחית, כי בסופו של דבר נניח שמשהו עובד, אוקיי? אתה הצלחת לרפות. באים אליך עוד אנשים ועוד אנשים, מנסים תלויים בך. נוצרת פירמידת כוח כשאתה עומד בראש הפירמידה, אבל בעצם מי ששולט בך זה אותו שינדלת שכביכול אתה מרפא על ידו, מכניס אותו לפעולה. אז מה שקורה זה נוצרת שליטה על כל הפירמידת הכוח הזאת שאתה יצרת, כשאתה עומד אמנם בראש כבן אדם שמתקשר, אבל מעל המתקשר מי ששולט עליו, נשלט, הוא פוזס by the devil, הוא נשלט על ידי אותו סמך מם, אותו שינדלת. זה בא פה מהסטרה אחרה. עכשיו רגע, יש לי שאלה. קודם כל, מתי התחילה הבונים החופשיים? מתי בערך התחילה, הם הקימו את הלדה? הבונים החופשיים התחילו, בוא נאמר כך, יש שתי מהדורות לבונים החופשיים. נמרוד נחשב לבונה החופשי הפרה-היסטורי. אני מדבר על הזמן המודרני שלנו. תשמע, אני אסביר לך. הם באמת יש להם היסטוריה. אברהם אבינו נלחם נגד נמרוד, הם רואים בנמרוד את הבונה החופשי הראשון, הפרה-היסטורי. זה דבר ראשון. אז כבר אומר לך משהו על המהות שלהם. רגע, זאת אומרת, הם רואים מי זה הם, הראשים אתה מתכוון. איך אתה יודע מה הם רואים? איך, הם כתבו את זה בספרים? אני נכתב בספרים, ודאי שזה נכתב בספרים. אני יכול לומר לך חד משמעית, הדברים שאני אומר לך, הם נכתבו על הלנה פטרובה בלבסקי, שכתבה את הספר הדוקטורינה הסודית ב-1888, היא קיבלה הכרה מהבונים החופשיים, למרות שהיא אישה, לא היו אז נשים בבונים החופשיים, ישר קפצה לדרגה 32 בבונים החופשיים, כי היא כתבה שלוסיפר הוא האל העליון, השטן שולט בעולם, ובעצם שם אדנות והיהודים הם בסך הכל עובדים את אל החושך. זה התהפך להם גלגל השכל, לחלוטין. זה הבונים החופשיים. עכשיו תבין לרגע, שהבונים החופשיים רוצים, בסופו של דבר, באידיאולוגיה שלהם, קוראים לעצמם בונים, והם יאמרו לך שהם בוני המקדש, והם יעשו מסדרים במערת צדקיהו, ויש להם שם טקסים במערת צדקיהו בירושלים כל הזמן. היום גם בימינו? גם היום, כן, יש לי סרטונים של הקליפים שחברים צילמו, וכן, תרצה אני אראה לך. יש להם תקסים פה בישראל, הלשכה הגדולה המרכזית שלהם נמצאת פה בתל אביב. הם טוענים שהם כאילו בוני המקדש. באמת באמת הם רוצים לבנות את המקדש, אבל הם לא רוצים לבנות את המקדש של יחזקאל, בית המקדש השלישי שאנחנו מייחלים לו. הם רוצים לבנות את בית המקדש של שלמה המלך, מכיוון שמי שבנה אותו, הבונה הגדול, זה חירם, וחירם הוא יותר גדול משלמה. והוא, חירם, הוא, למרות ששם השם המפורש עבד לשיטתם בתקופתו של שלמה המלך במקדש, חירם מצא את שם השם המפורש. וזה אחד מהסודות הגדולים שלהם שאסור לגלות אותו, בדרגות הגבוהות הם מגלים להם שהשם המפורש כולל שם של אלה מצרית, שם של הבעל, הם מצרפים אותו עם שם הוויה ביחד, שלושתם. אז אני אומר לך, אנחנו, יש גם כן, מי שמדבר על זה מפורש, זה גם כן אחד מהאנשים של העידן החדש, קוראים לו אליסטר קראולי, והוא ממש כותב את השמות, והוא מערבב שם הוויה עם מבל, ועם איזה שם של אלה מצרית, אייסיס. בקיצור, אני לא רוצה להכניס אותך לכל העניין, אני ממש רוצה לומר לך דבר אחד. יש להם מטרה לסכסך בין הערבים לבין הישראלים על המקדש, כדי שהם יוכלו לקחת בסופו של דבר את הרבי, ולבנות את המקדש כמו שהם מבינים, ולהקריב בו קורבנות. אבל אני אגיד לך איזה קורבנות הם רוצים להקריב. לסמך מם. יגער השם בך השטן הבוחר בירושלים, הלא זהוד מוצל מאש. ואני לא אגיד לך את מי הם רוצים להקריב על המזבח, כדי שלא תיבהל ממני. אבל אתה צריך להיבהל מהם, לא ממני. זה קורבנות אדם. לא צריך להגיד לך איזה סוג אדם מקריבים רוצים להקריב בירושלים. זה הבנה חושב. תראה, עכשיו, כל זה טוב ויפה. אני רוצה לשאול כמה שאלות קונקרטיות. עכשיו, בתור אחד שלא שאני מטיל ספק מה שאתה אומר, אבל אם אני עכשיו הולך לשכנע, נגיד, את אותו חבר מועצה באלעד, שאולי הוא לא יודע את האמת והוא מבולבל, אז הוא יכול לשאול אותך שאלה כזאת. קודם כל, כל מה שאתה אומר, הם חושבים, הם מתכננים, זה לא כל הבונים החושבים הפשוטים שיש בכל העולם, יש להם בטח מאות אלפים. זה איזה כמה בצמרת. לא, מאות אלפים, מיליונים. מה?
מיליונים. מיליונים. אבל זה מדובר על קבוצה מצומצמת שהם בצמרת, נכון? תשמע, לפירמידה יש ראש, והראש של הפירמידה מכתיב את הקצב. מי שעומד בראש הפירמידה הזאת זה לוציפר. אתה נכלל בכלל הדת שלהם, או שאתה אידיוט שימושי במערכת, ואתה עדיין מקדם את האג'נדה שלהם, או שאתה למעלה מהוגי הדעות, מהמתכננים, מהאדריכלים. אז אתה מבין, אז מה זה משנה? אתה נכנס ל... לא, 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 אני לא אומר משנה, רגע, אני לא אומר משנה, כמובן, ודאי, שאם זה כך, עכשיו הוא רוצה להציץ ספק במה שאתה אומר, שאתה אומר, הם יודעים, הם יודעים. הוא לא יוכל להטיל ספק אם הוא יפגוש אותי ויראה מתוך הכתבים של אלברט מקי ומנלי פי הול שהוא לא מטיל ספק בגדלותם כי הם מראשי הבונים החופשיים בדרגה 33 והם כותבים מפורש שהעיקר זה להאמין בשטן. הם חיים עוד בימינו? זה אנשים שחיים בימינו? לא חיים בימינו, יש להם את הספרים שלהם. הספרים שלהם הם ספרים סודיים שלא אמורים להגיע אלינו. אבל מה קרה? היו אנשים שהיו חברים בבונים החופשיים. והם מתו, והם הורישו את הנכסים שלהם לילדים או לנכדים, וכך התגלגלה גם הספרייה של הבונים החופשים. ובוא אני אסביר לך דבר אחד. בספרייה של הבונים החופשים, יש להם גם תנ"ך, ויש להם פרשנות על התנ"ך שלי ושלך. התנ"ך, הקדוש כמקודש, heavenly breathing inspired by God, דבר אלוקים חיים. מה אתה חושב שהם אומרים עליו? הם טוענים בכתבים שלהם, שזה נכתב על ידי חכמי קדם. הם הניחו שם קוד, איך שהאדם יהפוך להיות אלוהים בעצמו. ואיזה קוד? מהו הקוד? זה הקוד. הקוד הוא שאדם וחווה היו שבועים בגן עדן בבורות, תחת האמונה התפלה בשם הוויה. ומה שקרה זה שבא לוסיפר, דרך הנחש, הציל אותם. ונתן להם את האור, את האינטליגנציה, איך להפוך בעצמם להיות אלוהים ולהשתלט על האנושות. ולהגיע, זה כך, תראה, יש... זה בדיוק הפוך של היהדות, זה ממש הקונטרה. בדיוק, זה אנטיתזה, ואם אתה שואל אותי מה משיח בן דוד הולך, עם מי הוא הולך להילחם? איתם. הוא הולך להילחם עם הסדר העולמי החדש, שבראשו עומדים האילומינטי, ומתחתם. שזה בעצם המנהיגים של הבונים החופשיים. זה המשולש העליון של הפירמידה עם העין. עכשיו יש שאלה אליך. עוד שאלה. הבן אדם הזה שדיברתי איתו אומר שאין שם שום דת, שום פוליטיקה. אז באיזה שלבים הם רואים שיש פה דת, תקפים? הוא מן הסתם לא ראה תקפים. שאלה מצוינת. תקפים היה נבעל. נכון מאוד. שאלה מצוינת, בוא אני אגיד לך משהו. אם הוא היה אדם חכם באמת, הוא לא אפילו צריך להיכנס לבונים החופשיים כדי לדעת מי הם. פשוט מסתכלים קודם כל על האג'נדה, לאן זה מוביל, מה הם רוצים. אז קודם כל, אותו מנלי פי הול כותב, שבדרגות הנמוכות, הם נותנים להם כל הסמלים של הבונים החופשיים. נותנים פרשנות לכל הסמלים. אבל לא באמת את הפרשנות האמיתית. הם רק אמורים לחשוב שהסבירו להם את המשמעות האמיתית של הסמלים. אבל הם רק אמורים לחשוב כך. וכל דרגה שהם עולים, הם מקבלים פרשנות שונה, ובעצם הם מוליכים אותם שולה לאט לאט, עד שהם מגלים להם את מה הפרשנות האמיתית. איך הוא כותב את זה? הוא כותב, they intended to believe, הם רק אמורים לחשוב שהם יודעים את ה-right meaning, את המשמעות האמיתית של הדברים, אבל הם לא באמת יודעים את המשמעות האמיתית, וזה האג'נדה של הבונים החופשיים. שהדרגות הנמוכות רק יחשבו שהם מבינים את הסמלים, אבל לא שהם באמת יבינו. לאט לאט, כמו בכל כת, אז שומעים אותם על אש קטנה ככה, עד שמתי שצריכים אותם. בדיוק, כשהם מפגינים את הנאמנות שלהם, הם רואים שהם כבר ראויים יותר, לעלות לדרגה הבאה, אז פשוט בדרגה הבאה הם יחשפו בפניהם טיפה יותר פנימיות מהשקפות עולמה. איך עולים בדרגה? מי נותן להם את הדרגות? מה, יש רמטכ"ל? יש מנהיג? מה, הם מקבלים מסר עכשיו היית בדרגה? יש שם כללים, יש להם גם לפעמים משימות לעשות. אז אני אומר לך, עוד פעם, תדע לך שפה מדובר על ממש... עכשיו, אני רוצה שאתה תבין. לבונים החופשיים יש את מה שנקרא כמה ארגונים. אחד מהם זה הבילדרברג. הבילדרברג זה ארגון של 140 פוליטיקאים
שלא היית בכלל מאמין שהם יכולים לשבת ביחד. אתה היית נכנס למין, השנה זה היה, לפני שבוע זה היה הכינוס של הבילדרברג היה באיטליה. אבל כשהבילדרברג מתכנס, אז פשוט מאוד הוא נכנס, נכנסים אנשי ה-CIA, מפנים את כל המלון בשעה, שעתיים, אין, מפנים אותם, פשוט מפנים אותם, ואתה רואה חגים מלמעלה, מטוסי F-16 כדי להגן על המקום, מתחילים להגיע רויס רויסים ואנשי ביון ואנשי CIA מקיפים את כל המקום הזה כדי לשמור, הם במשך שבועיים נמצאים שם ודנים כל מיני דיונים שאף אחד לא יודע על מה הם דנים. רק דבר אחד ברור, הם המהנדסים הפוליטיים של הסדר העולמי, איך לקדם את האינטרס העולמי ולקדם את העולם לקראת סדר עולמי חדש, שלטון עולמי אחד, כן? תחת האומות המאוחדות, כן? האומות המאוחדות זה בעצם יצירה שלהם, שתבין, זה לא, זה משהו, כן. זה הבנים החופשיים, כן. אז בסופו של דבר, המטרה היא, אני אתן לך דוגמה קטנה, רק כדי שאתה תוכל להבין על שיטת העבודה שלהם. יש חוקים במדינה, יש מדינות קטנות, כל מיני מדינות קטנות, אז פשוט מאוד, אם יש חוק באום, האום מוציא כל מיני חוקים למיניהם, בענייני בריאות, בענייני זה, אם ממשלה מסוימת לא מקבלת את החוק הזה, כאילו למען זכויות האדם או לא יודע מה, מטילים עליה סנקציות, עד שהיא מקבלת בסופו של דבר את התכתיבים. ולאט לאט שותים קש את זכויות הפרט, ויותר מכבדים עליו עם יותר חוקים, יותר חוקים, יותר חוקים. בסופו של דבר גם נוטלים את השלטון מהשלטון המקומי לשלטון המרכזי של האומות המאוחדות. הם עובדים. יש לנו את השיטות שלהם איך להגיע לשלטון עולמי, גם בדרכים פוליטיות וגם בדרכים שונות, עם לחצים כאלה ואחרים, כמו למשל, אני יודע מה, סנקציות כלכליות או סנקציות ביטחוניות, או לחצים פוליטיים. אבל עכשיו שוב, המסור מחילה, שוב, אני עדיין לא מבין, אותו נעצבו חבר מועצה באלעד שאמר שהוא, יש לו שם לשכה, יש לו לשכה, בונים חופשי מתל אביב, כן, הוא אמר לי את זה. נגיד מעלים אותו בדרגה, מי מעלה אותו בדרגה? מה, הוא מקבל הוראה בטלפון? יש את ראש הלשכה שם, שזה מישהו בשם מנסור, הוא איזה ערבי, ערבי ישראלי, שהוא עומד בראש הלשכה בתל אביב. אוקיי. לשכה נוסע בתל אביב. והוא, אני לא יודע, יש להם שם לפי איזשהם חוקים שאני לא בקי בהם. כך לאט לאט הם עולים בדרגות. עכשיו, הנקודה שאני רוצה לומר לך זה, הלשכה בתל אביב. רגע, גם ראש הלשכה בעצמו לא יודע בדיוק מה האג'נדה, הוא רק יודע שהוא מקבל הוראות ממישהו מאמריקה או ממה. תראה, כל דרגה לא יודעת מה, כל דרגה לא יודעת מה יש מעל הדרגה שלה, מעל. הם לא יודעים לאן הם מובלים, תבין, אבל אני יכול לומר לך שהעדויות שיש לנו היום, והיום בעידן האינטרנט, אגב, סתם, אני אמרתי משהו ולא השלמתי אותו וכתבת אותי, אבל אותו קופר, מרצה בכיר בארצות הברית שחשף, שכל הכתות של העידן החדש מדברות על זה שלוסיפר, הנחש, הביא את האור ואת האינטלקט של התבונה האנושית, שדרכה אפשר להפוך להיות אלוהים בעצמך. הוא בא ללמד את זה. אותו מרצה קופר נרצח על ידי מאן דהוא, ופשוט אחרי ההרצאה הזאת פשוט חוסל. אז אני אומר לך, הארגון הזה זה לא ארגון, זה ארגון סתרים שמסווה ומסתיר מעין הציבור את האמת, והוא פועל בתוך ישראל בדרכים שונות. זה ארגון עולמי, זה לא ארגון מקומי, זה לא הלשכה בתל אביב, זה לא רק הלשכה בתל אביב. יש למשל, קח את הקרן ישראל החדשה. קרן ישראל החדשה מקבלת כספים מהאיחוד האירופי. כל האיחוד האירופי עם האג'נדה של העידן החדש, אז זה אומר, היום האומות המאוחדות, הן בעצמם מאמינות בלוסיפר. תבין, לא הפקידים שעובדים שם, או ראשי ממשלות, האג'נדה של הארגון עצמו, הם אנשי העידן החדש, הם מאמינים בלוסיפר, יש לך את לוסי טראסט, שזה בעצם בתוך האומות המאוחדות, ככה מחנכים את הדור הבא, לפי הספרים של אליס ביילי, שכתבה 24 ספרים, והיא ממשיכה דרכה של אני בסן, ושל אלנה פטרובה בלבטקי, שכתבה את הספר הדוקטורינה הסודית, שהספר שלה, ב-1888, שהספר שלה היה מונח מתחת לכרית של היטלר. ולמעשה, תבין, למה האום כל כך אנטישמי?
אתה יודע, לאחרונה ראינו שרצו לגנות את החמאס, והיו שם, היה שם רוב באמת לגינוי החמאס, אבל כיוון שהרוב היה לא כזה רוב מספיק גדול, אז החליטו להפיל את ההצעה ולא לגנות את החמאס על כל הפעילות בעזה. אחר כך החליטו להעלות הצבעה לגנות את ישראל, על כל מה שנעשה שם. הגינוי שם היה 120 מדינות הסכימו לגנות, והיו שם אולי 45 מדינות שחלק מהם שנמנעו, ושמונה מדינות שהתנגדו ביניהם ארצות הברית ואוסטרליה. תבין, האום הוא אנטישמי, הוא לוסיפריאני, והוא, יש לו אג'נדה של הדת של העידן החדש. העידן החדש, אנשים לא מבינים מה זה בכלל, אני ניסיתי להסביר את זה כמה פעמים, אבל הם והבונים החופשים זה אותו דבר, אותה אג'נדה. מאמינים בלוסיפר כאל העליון, היהודים הם עבדי אל החושך, לכן האומות המוחדות הוא אנטישמי, הוא מנצל כל הזדמנות כדי לגנות את ישראל במשך 30 שנה האחרונות. אנשים לא מבינים הנה חושך יחסי ארץ וערפל לאומים. אני אומר לך שאפילו בתוך הוותיקן, אתמול הגיע אליי מישהי מרומא, היא הגיעה כדי ללמוד טיפה על היהדות ולהבין מה היהודים חרדים חושבים על הנצרות הקתולית. נפנו אותה אליי כדי לקבל הסברה, היא חוטת הסברה באיטליה, אני אומר. אז הסברתי לה שהיא לא יודעת שבתוך הוותיקן כבר חלו שינויים, ושהאפיפיור הנוכחי הוא בכלל לא מאמין בנצרות הקתולית שהיא מאמינה בו. שהבונים החופשים כבר כבש עם האידיאולוגיה שלו, עם העידן החדש, את הוותיקן מבפנים, והראיתי לה סרטון שבו מתפללים בתוך הוותיקן לשטן, ללוסיפר, והיא זעזעה לגמרי. אז גם הנוצרים בעצמם מתנגדים לבונים החופשים למעשה. גם הנוצרים הפרוטסטנטים והנוצרים הקתולים מתנגדים, אבל הבעיה היא שהמנהיגות שלהם, שזה בעצם הוותיקן, מסתיר את העובדה שהמנהיגות הזאת מזמן החליפה פרצוף, והיא בפנים, בתוך הוותיקן. למעשה, האפיפיור הנוכחי, חוכא ברגוליו, הוא לא מהמסדר הקלאסי, הוא מהמסדר המודרני, קוראים לזה מסדר הישועים. מסדר הישועים מאמין בלוסיפר, מאמין שישו הבן של לוסיפר, של הסוצה מחמם. אז נכון שיש שם שני מסדרים, אחד מהם מאמין בתנך, ושישו כביכול הוא הבן של שם הוויה חזכי אולף על התומיו, אבל יש להם עוד מסדר נוסף, שזה מסדר הישועים בוותיקן, שמאמינים בלוסיפר, ולא בשם הוויה, ולא באל התנך, וזה המסדר המודרני, ושישו הבן של לוסיפר. אני לא יודע, אני מאמין יותר שבאמת ישו הבן של השטן, זה יותר מתאים. אבל כל פנים, אני יכול לומר לך שהאפיפיור הנוכחי, הוא האפיפיור הראשון בהיסטוריה של הוותיקן, שהוא מהמסדר המודרני, מסדר הישועים, שמאמינים בלוסיפר. ואתה יכול לראות אותו בתקסים, 2014, נובמבר 2014, סרטון שאלו אותו כל מיני אנשים שביקרו את האפיפיור הזה, והראו איך שהוא מתפלל, בליטורגיה, איך שמתפללים ללוסיפר. עכשיו יש לי שאלה, כן, רגע יש לי שאלה קטנה, לגבי כל הידע שאתה אומר שיש, אתה אומר, חכמי ישראל כבר בדורות קודמים ידעו על המונים חושבים וכתבו על זה, כתבו על זה וידעו את זה, ופסלו את זה, ויותר מזה פסלו בונים חופשים להצטרף למניין. אז יגיד לך, עכשיו זה בונים חופשים אחר, זה מישהו אחר, זה שינו כיוון. תראה, יש כמה רבנים בישראל שלא ידעו, וחשבו שמדובר בארגון שאין לו קשר לדעת, והם באמת נכנסו בתום לב, כמעט עשרה רבנים, נכנסו בתום לב לפרי מייסון, לבונים החופשים. אבל תראה, הם לא כל כך פעילים, והם לא פעילים, למשל, אני לא רוצה להגיד שמות, אבל אני אומר לך, יש רב, שהוא רב עיר, שהצטרף לבונים החופשיים, והוא, כשראיינו אותו והעלו את הרעיון, ואתה יכול גם לשמוע אותו מדבר, וכששואלים אותו, איך הצטרפת לארגון, אז הוא אומר, טוב, אז ארגון טוב, ובסך הכל עוזרים אחד לשני, מקדמים אחד לשני, ככה זה נראה על פניו, ככה הם מוכרים את עצמם, אבל לא צריך להיות טיפש, כדי לחשוב שאיך שהם מוכרים את עצמם קצת יהיה שונה, שזה יהיה מלכודת דבש, וזה יהיה שונה ממה שבאמת האג'נדה הפנימית שלהם, שכתובה אצלהם בספרים.
מוצהרת אצלהם. אתה מבין? אם אתה, יותר מזה, יש עדויות של אנשים בדרגה 33 שהחליטו לעשות תשובה פתאום, והחליטו פתאום לעזוב את הבונים החופשים בדרגה הגבוהה ביותר, ובאו וגילו לעולם. יש כאלה? שילמו, כן, וחלקם שילמו בחייהם. אתה מדבר. ואלו באינטרנט את, את העדויות שלהם, מה נעשה בתוך הוותיקן, איך שמקריבים קורבנות אדם, תינוקות, לסמך מהם. כן, מה אתה שואל? אני, תבין. אז מה, למה באמת צריך ללכת בן אדם חרדי, עוד רב אם אתה אומר, אפילו לא רב, מה הולך ללכת לארגון שיש שם גויים, ערבים, נוצרים, כולם ביחד, מה יש לו לעשות שם? כאילו אפילו אם הוא לא יודע את התוכנית. המחשבה שלו הייתה כביכול לטובת השלום והאחדות, כביכול. אגב, אני רוצה לומר לך שהמלכודת פה היא מסוכנת ביותר. הפיסיור ברומא, מה שהוא עשה, זה הוא לוקח את מנהיגי כל הדתות, בכיכר פיטר, יש לזה, היו כבר כמה כינוסים, חלקם עובדי נחשים מטיבט, ועובדי אלילים, ומוסלמים, ופרוטסטנטים, ואפילו יהודים מטופש שהלך לשם עם התלית שלו, וכולם שם מסביב בכיכר פיטר, והפיסיור אומר, אנחנו כולנו ילדים של, אותו אלוקים, אנחנו כולנו עובדים את אותו אלוקים. את אותו אלוהים. אבל אני יכול לומר לך רק דבר אחד, שאצלהם בתוך הספרים כתוב, שזה בכלל לא משנה, למהו הפומחן, ומי הוא, ודרך איפה אתה עובד. מה שחשוב זה האור ולא השיטה. ולכן הם רוצים לאחד את כל, ואחר כך למי הם קוראים אור? מי זה האור שלהם? זה השטן. אז לכן עכשיו הם רוצים, והאפיפיור מקדם את זה, הוותיקן מקדם את זה. את איחוד כל הדתות, כביכול בדרכי שלו. הכל בשם השלום, בשם אחווה, בשם הרב. הכל בשם זכויות האדם, הכל, הוותיקן בשם, סליחה, האומות המאוחדות בשם זכויות האדם, למרות שהם בכלל לא דואגים ל-192 מדינות שיש שם, אני אומר לך חד משמעי, יש שם קטסטרופות נוראיות שהם לא מעורבים, הם לא מסתכלים לכיוון, כי זה לא בדיוק הכוונה, זה ה-cover story, זה סיפור כיסוי של הזה. זכויות האדם, ובשם זכויות האדם הם באים ותוקפים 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 מדינת ישראל במטרה שבסופו של דבר הם מסיתים להשמדתה עם הביקורות שלהם כלפי מדינה אחת במשך 30 שנה יושבים עליה וטן טן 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 וזכויות האדם הכוונה היא לאדם הפלסטיני ומצד שני הם יכולים לתת כסף מצד מכיוון אחר למדינה כי יכול להיות אנחנו חברים שלכם הם חייבים הנקודה היא כדי שאתה לא תוכל לומר שהם לא אובייקטיביים, הם יעשו דבר והיפוכו, אבל תמיד הדבר והיפוכו הזה שיתאה אותך ותעתע בך, יהיה כזה שבסופו של דבר הרוע נגדך יהיה חזק יותר, ולאט לאט הם משיגים את האג'נדה שלהם ויש להם הרבה סבלנות ומספיק חכמים להרשיע. הבנתי, תגיד לי הרב אסור, אם הבן אדם הזה, אני אביא לך טלפון שלו או אני אביא לו טלפון שלך ו... יכול לשבת ולהסביר לו ולשכנע אותו? לגמרי. אני, הוא יוצא מאצלי בוכה. הבנתי. אז אני אעשה את זה, זאת אומרת, שאלה לסיום כזה, פיקנטי, האם לדעתך דונלד טראמפ בעצמו הוא גם חלק מהם או שעדיין לא? אני אגיד לך כמה דברים לפני שאתה הולך לסיים, כי יש פה כמה דברים שאתה צריך לדעת, יובל, הרב יובל, אני אמר לך ככה, אני אגיד לך יובל כי אתה חבר כזה, כאילו, אבל תסלח לי. לא, בכיף, אני לא רב. תראה, כמה דברים. דבר ראשון, אתה צריך לדעת שהאנשים האלה פועלים בתוך מדינת ישראל, בתוך הפרקליטות. הם פועלים בתוך זרועות הביטחון. הם פועלים בתוך משרד החינוך. הם מנסים לפעול בין הציבורים. אני יכול לומר לך שאני יצאתי מקבר דוד המלך לפני משהו כמו שנתיים, זה היה קבר דוד המלך בלווה מלכה. אחריי החבר כנסת, וגם כן הגיע לאותה חנייה של קבר דוד המלך, זה היה מוטי יוגב, הוא ניגש אליי והוא שאל אותי, הוא אמר לי, הרב עשור, אני מקווה שאתה יודע, וגם אני יודע, מה הקרן לישראל החדשה מתכננים פה. אמרתי, מה הם מתכננים? שאלתי אותו מה הם מתכננים. הוא אמר לי, תראה, השיטה שלהם זה שיטת רומא, הפרד ומשול. הם מתכננים לסכסך, את הציבורים, כי איך שולטים? פשוט מסכסכים ציבורים.
אז הם ינסו לסכסך בין הציבור הציוני דתי לבין הציבור החרדי. אני מקווה ששני הצדדים ישכילו להבין את הדברים האלה, שיש לנו אויב חיצוני, ואנחנו נשכיל להישאר מאוחדים. הוא גם אמר לי, תשמע, התוכניות שלהם זה גם לסכסך את הציבור החילוני עם הציבור החרדי, ואת הציבור החילוני עם הציבור הציוני דתי, כי הפרד ומשול זה הפרד ומשול. וגם בתוך הציבור החרדי עצמו, גם בטח רוצים לסכסך. עכשיו, בדיוק, הנקודה היא שהם מנסים, עם טובות הנאה, לקחת אנשים, איזה אידיוטים שימושים, שלא מבינים את כל המכלול הגדול, ולאן הכל הולך, ואיך מפרקים מדינה. והם פשוט מאוד מנסים להשתחל לתוך כל ציבור וציבור, ובסופו של דבר, אם זה על ידי לחץ פוליטי, אם זה איום על פוזיציה, אם זה בניית תיק, לא משנה איך, יש להם את הדרכים שלהם, איך בסופו של דבר להעלץ ולהוביל לאינטרסים שלהם בתוך הציבורים, והרבה פעמים הרבה פליירים שאתה רואה ברחובות ירושלים לא בהכרח באמת כביכול מתיימרים להיות מהעדה החרדית או מהציבור החרדי, לא כולם מגיעים משם. לפעמים זה מגיע ממש ממש מבחוץ, מתחזה כדי לסכסך ציבורים. צריך להיות מאוד ערים, לכן בדיוק בניין בית המקדש האמיתי נעשה על ידי אהבת חינם ועל ידי שנאת חינם, כי כבר יש לנו מישהו שעובד על פירוד ופירוק ופירוק החברה החרדית. אני יכול לומר לך שלקרן ישראל החדשה, תחת לקרן ישראל החדשה יש ארגון שתיל. וכשאתה מסתכל מי הם הארגונים שהם מממנים, הם מממנים משהו כמו 60 ארגונים. כל ארגון מקבל מיליונים, תבין, זה משהו כמו 250 מיליון שקל בשנה, והכל כדי ליצור שינוי חברתי במדינת ישראל. אחד מהדברים זה ארגון של עובדים סוציאליים, שגם כן מכנסים אותם, עושים כל מיני כינוסים למיניהם וכו', והשתלמויות, אבל הם לא עובדים סוציאליים, 1,300 עובדים הסוציאליים האלה, הם לא עובדים סוציאליים נקיים, הם עובדים סוציאליים עם אג'נדה פוליטית של לפרק בתים חרדים בישראל. הם חפשו את הסיבה למה ואיך, והילדה פה בשם זכויות האדם, בשם הגנה על הילד, כל מיני סיפורים, ומנסו איפשהו ליצור שינוי חברתי, כי צריך מזרח תיכון חדש. כי זאת האג'נדה של שתיל ושל קרן החדשה. מזרח תיכון חדש זה בלי דת. בלי דת, הכוונה היא צריך למחוק את הציבור. אז אני אמר לך כך, כתבתי לעצמי, כן, גם בתוך משרד החינוך, זה חינוך ליהדות אחרת וחילופית, בניית זהות חדשה ליהדות בציבור החילוני והמסורתי, פלורליסטית, דמוקרטית, לא לאומית, מודרנית, ללא מצוות, ללא קדושה, ללא מוטיבים מהנצרות, להכניס, המטרה, ריסוק המונופול האורתודוקסי. לאן להגיע? למדינת כל אזרחיה. איזה ארגונים פועלים לטובת העניין? פשוט מאוד, התנועה ליהדות חברתית, בינה, קרן טלי, ספריית פיג'אמה, התנועה הרפורמית ליהדות מתקדמת בישראל, קרם, המכון לחינוך הומניסטי יהודי של כל ישראל חברים, מכון שכטר למדעי היהדות וכולי וכולי, אתה יודע, יש לך המון ארגונים. כל שמות של הומניטריות וסולידריות ואחווה ורעות, כמו הקומוניזם זה נשמע. ומחיקה, וכמו זרועות של תמנון, שנמצאים בתוך חברה שלנו, והם, תבין, הם מחנכים את קציני צהל. מחיקה של הזהות, מחיקה של הזהות שלך, ותשתלב עם כולם ביחד. בדיוק, למה? כי אנחנו רוצים, כי הם רוצים בעצם תור. לשלב את מדינת ישראל לא כמדינה יהודית דמוקרטית או דמוקרטית יהודית, שהמילה יהודית לא תופיע לא לפני ולא אחרי, אלא מדינה דמוקרטית, מדינת כל אזרחיה, שבה יהדות היא לא פונקציה, בסופו של דבר. אז למעשה הרצל, עליות עם ככל העמים. נכון, תראה, בוא אני אגיד לך משהו, הרצל אולי לא היה בו נחופשי, אבל הוא היה אידיוט שימושי שלהם, אבל בראשי הציונות החילונית, כמו דוד בן גוריון, היה בונה חופשי, זאב ז'בוטינסקי, בונה חופשי, יצחק רבין, היה חבר ב-CFR, Counseling Foreign Relations, יוצא לחסי חוץ בארצות הברית, הוא בונה חופשי, שמעון פרס, דרגה 33, הוא היה חבר בבילדרברג, בחבורה הזו של הפוליטיקאים שדיברתי איתך עליהם, לכן הגיעו כל שוי העולם ללוויה שלו. תבין, יש פה, אני רק רציתי לתת לך טיפה טיפה מפה, שאנשים יבינו. חוץ מהבילדרברג, שזה ה-140 פוליטיקאים, יש לך גם כן את ה-CFR, Counseling Foreign Relations, הצעה לחסי חוץ של ארצות הברית, שהיא בעצם
ה-public relation, יחסי ציבור של המאפיה, הייתי קורא לזה. ויותר מזה, זה גם אימפריה תקשורתית. דיסני נמצא שם, והמון המון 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 ארגונים שהם תחת מטריה אחת, בסופו של דבר הם מכתיבי החדשות. הם מכתיבים לך גבולות גזרה על הידע שלך, ומה תדע ומה לא תדע, ובסופו של דבר איזה נשיא כן יעלה וזה לא יעלה. אז אנחנו לפעמים באשליה דמוקרטיה, פה שם, כל המדינות הדמוקרטיות זה איזשהו קצת אשליה דמוקרטיה, כי הם שולטים בידיעות שלך, או בגבולות הידע שלך, גבולות הגזרה על הידע שלך, דרך ה-CFR. וחברים שם, עוד פעם, זה שלוחה אחת, זה זרוע אחת. יש לך את הוועדה תלת צדדית, שהיא גם כן לוקחת את הפוליטיקאים, את אנשי יחסי ציבור מה-CFR, ואת אנשי הבילדרברג מה-בילדרברג, את הפוליטיקה, וגם כן את הוול סטריט, זה המאפיה, הבנק של הבנקרים של המאפיה, ומסנכרנת בוועדה התלת צדדית, שזה שלושת הצדדים, ודיברתי איתך גם וול סטריט, CFR, Accounting Foreign Relations, אצל יחסי חוץ, והבילדרברג, והם מסנכרנים את האינפורמציה ומנחיתים הוראה לבית הלבן. אם אתה שואל מי זה טראמפ, טראמפ זה בובה מוצלחת. הוא בובה מוצלחת, הוא בובה שנראית כאילו היא עושה מעצמה דברים. אבל בסופו של דבר תבין, בוא אני אגיד לך דבר אחד. כל פעולה שטראמפ עשה, לא הייתה לטובת ישראל, גם אם היא נראית בטווח הקצר לטובת ישראל. בטווח הארוך היא לא. ונכון שיש לו לב לישראל, זה נכון. אבל זה הלב הפרטי שלו, אבל הוא מונהג על ידי חכמים ממנו, ושנותנים לו בסופו של שם, שם די, הייתי אומר, אנטישמים, שהם מובילים אותו, אם אתה ימני, אין בעיה, נדחוף אותך בגב טיפה יותר ימינה, וניצור שוב פעם אנרכיה. לא צריך לדחוף שמאלה בשביל ליצור אנרכיה. אפשר לדחוף ימינה ולהגיע לאנרכיה, אתה מבין? למשל, אתה חושב דוגמה קטנה. אם הוא מעביר את השגרירות לירושלים, אז הוא מקומם את כל העולם הערבי, נהיה בלגן. והמטרה שלהם היא להוביל את האש לירושלים. אני אומר לך... אתה יודע מה, סליחה, זה מה שאני אמרתי בדיוק שרק דיברו על העברה. אמרתי, אנשים טיפשים, שמחים שהוא מוביל את השגרירות, אבל מה יצא לנו מזה? כסף, כבוד, רק בלגן ושפיכות דמים. מה אנחנו צריכים... בוא, אני אומר לך דבר אחד שאתה תיבהל ממנו, תשמע אותי טוב. יש ספר שנקרא Moral and Dogma של אלברט פייק. הוא כתב את הספר ב-1889 או 98, אני כבר לא זוכר את המספרים, ושם הוא כותב, תפרוץ מלחמת עולם ראשונה. הוא רואה שהיא פרצה, אבל היא פרצה שנים אחרי, כן? אבל כתפרוץ מלחמת עולם ראשונה, התוצאות שלה יהיו כאלה שיקום הגוש הסובייטי. וגם חבר הלאומים יקום. אבל מאז, עד המלחמה הבאה, יהיה מאזן אימה בין הגוש הסובייטי לגוש המערבי, ברית נאטו, ברית ורשקן, ואז הוא אומר, תפרוץ מלחמת עולם שנייה. ההישגים של מלחמת עולם שנייה יובילו שחבר הלאומים יהפוך להיות האומות המאוחדות, כביכול למען השלום, וגם מדינת היהודים תקום, מדינת ישראל תקום. עכשיו תראה, כשהוא כותב את הדברים, זה נראה כאילו הוא נביא, בן אדם מ-1889, 98, לא משנה, אבל זה עדיין, תבין, לפני 1900. והוא לא נביא, אני צריך להסביר למה. והאיש הזה ממשיך ואומר, אחר כך תפרוץ מלחמת עולם שלישית. לפני שתפרוץ מלחמת עולם שלישית, יהיה וורטסי, תהיה מערבולת סביב דמשק. וכל הבלגן סביב דמשק יעבור מדמשק לירושלים. והמלחמה האחרונה תהיה על ירושלים, בין הנצרות לאסלאם, כך הוא כותב, הדתות יהיו מואשמות במרחץ דמים, ואז the new world order will emerge, ואז הסדר העולמי יקום כביכול, הוא התרופה. הסדר העולמי, בגלל שאתם הדתיים, מכל הדתות תמיד גורמים למלחמות, נוצרים, המוסלמים, אתם בגללכם כל הזה, אז אנחנו צריכים עולם חדש בלי דת, נעזור לעולם להיות יותר טוב. בדיוק, ואז בשם היותר טוב הזה, הם ירצו להעביר את השלטון העולמי על כל העולם, והממשלה העולמית האחת,
לירושלים ולשלוט מירושלים על כל העולם, ממשלה עולמית אחת. ומי זה כתב את זה? כותב את זה אלברט מקי. שהוא מה? הוא ראשי הסדר העולמי שלך? הוא בדרגה 33. הוא מחשב בדרגה 33. עושים, הוא לא כתב את זה בכישוף, הוא לא כתב את זה בשום דבר, לא בחוכמתו ולא כלום. הוא האדריכל של הבונים החופשיים. הם פועלים לפי הכתבים שלו. הם מוצאים לפועל את התוכנית שלו. הם מוצאים לפועל, הוא המהנדס שלהם. אז הוא כבר כתב את התוכנית. מלחמת העולם הראשונה הם יצרו, מלחמת העולם השנייה, הם סכסכו את העולם, אתה מבין? אנשים לא מבינים את זה שיש גורם נוסף, כולל שואת אירופה. כולל שואת אירופה, אתה מבין? הם אפשרו, תבין, הם נתנו 80 מיליון דולר להיטלר להמשיך לגמור את העבודה. אני לא אגיד שמות כדי שלא תזדעזע ממני, כי אתה באמת לא, עדיין לא, לא כל האינפורמציה נמצאת לפניך, אז יכול להיות שאתה תחשוב שאני אומר לך, אבל כן, כן, זה שמות שאם הייתי אומר לך, היית נופל מהכיסא לרצפה. הם נתנו 80 מיליון דולר שגמור את העבודה. עכשיו, וכך, כל העניין הזה שגם מדינת ישראל קמה ונבנתה לידי הבונים החופשיים. זה חלק מהתוכנית, הבנתי. התוכנית הייתה לרכז את היהודים במקום אחד, כדי לשלוט עליהם. ותבין, הנקודה היא לא מתוך כוונות עבודה, אבל... כמובן, כמובן שהתוכנית של הקדוש ברוך הוא, הם רק מוצאים לפועל, הכל זה מתו יתברך כמובן. יפה מאוד, הקדוש ברוך הוא רוכב עליהם. הם חושבים שהם קובעים, אבל בסופו של דבר הוא יביא אותם, את כולם לפה, ואז הוא יביא להם את המשיח, ורק שיצריך רק להפיל אותם וגמר. בכלל לוסיפר, מי זה הסמך מהם? הסמך מהם רק שליח של הקדוש ברוך הוא, בעצם יציר נברא של הקדוש ברוך הוא, גם את זה, אתה יכול לראות בספר איוב, ויבואו בני אלוקים, ראש השנה, בני אלוקים, לפני אלוקים, היה גם השתם לתקטרג. ואז בדיוק, הנקודה היא, שמה התפקיד שלו? התפקיד שלו זה לקחת כל המורדים באלוקים, לכנס אותם במקום אחד, להשלוט אותם, שהם הולכים לקבל ממנו כישרונות, חיי נצח, שליטה, העולם הזה והעולם הבא, ואחר כך להחטיף להם. הוא המוציא להורג, הוא התליין, הוא הכל. בדיוק, הוא התליין. הוא המפתה, הוא התליין. אז סך הכל... אבל הנקודה... הם בעצמם קורבנות של השטן. נכון מאוד. נכון מאוד. נכון מאוד. אז המטרה... אבל שים לב, משיח בן דוד, הוא לא... כל האידיאולוגיה שלהם זה אידיאולוגיה של המלך, אתה צריך להבין את זה. היטלר כותב מפורש בספר שלו, מיין קאמפף, איך אומר דוד המלך, מאויבי תחכמני, תסתכל על האויב הגדול שלך, היטלר, יימח שמו השם זכרו לאדמו"ר עולמי מנצח נצחים. מה הוא כותב? הוא כותב ככה, היהודים חיים על-טבעיים, מקיים מצוות על-טבעיות, אורח החיים שלהם שמנהלים הוא על-טבעי. לכן הם כפייה טובה כלפי הטבע שיצר אותם, ולכן הם יהודים לכיליון, כי הוא מאמין שהטבע הוא זה שיצר. אז לכן, תבין, עכשיו, שלא תבין מה זה הטבע, הם לא מדברים על הטבע הגשבי. היטלר תקשר עם ישויות רוחניות. הרשווינג, העוזר שלו, כותב מפורש בכתבים, שהיטלר היה מתוקשר עם שד שנקרא אל הגדום הטיבטי. זאת אומרת, הם למרות שהם אתאיסטים, הם לא מאמינים באלוקים, הם מאמינים בשדים, ברוחניות שיש בתוך הטבע, אתה מבין? אבל לא מעל הטבע. זה כביכול מבחינת המתנ"ך המציא, היהודים המציאו. עכשיו הם נגד גם האסלאם וגם הנצרות, כי הם חושבים שהנצרות והאסלאם זה שתי הזרועות של היהדות. הם יצאו מהיהודים, הם מהתנ"ך, הם מאמינים באל מעל הטבע. לכן צריך להשמיד את כל הדתות האלה וליצור רק לדת, העולמית האחת תואמת סדר עולמי חדש, תואמת שלטון עולמי אחד, שישלוט מירושלים כדי לנצח את אלוקים בבית, במגרש הביתי שלו. כי זה, ירושלים היא בירת הדתות. אז הם רוצים לנצח את אלוקים בבית. אז אנחנו אומרים, יגר השם בך השטן, הבוחר בירושלים, הלא זה עוד מוצל מאש. טוב, הרב עשור, השכלת אותנו הרבה, והחכמנו המון, אנחנו בזמן השם רוצים להשאיר קצת, לשיחה הבאה, תודה רבה לך. אנחנו צריכים להעביר את זה הלאה למאזינים, שנחשוב על זה, נלעס את זה, נעכל את זה, ותבוא עליך הברכה בעזרת השם, שנזכה כולנו בקרוב לקבל פני משיח. תודה רבה לך. אני רוצה לומר לך דבר אחד, באמת, באמת, כדי לסיים את השיחה הזאת, להשלים לך תמונה, ולומר לך שהוותיקן, המשימה שלו בסדר העולמי החדש, זה ליצור דת עולמית, תחתיו.
והנזירים שנמצאים שם, מסדר הישועים, הם נראים כאילו הם אנשי דת, אבל זה לא ככה, זה מסווה. זה חיילים להשתלטות על העולם, ולהשליט את הדת העולמית, עבור הסדר העולמי. ומה שהם רוצים לעשות בסופו של דבר זה להעתיק את הוותיקן להר ציון. כמו שאמרתי לך שהם רוצים להעתיק את השלטון העולמי לירושלים, רוצים להעתיק את הדת העולמית, את השליטה על הדת העולמית, שזה בעצם הוותיקן, להר ציון, במקום קבורת דוד המלך והר ציון. וזה התמונה הגלובלית, אבל זה לא עדיין הכל, מכיוון שהמלכות הבריטית היא גם בתוך המאפיה. ועל כיסא שלמה המלך, לשיטתם של הבונים החופשים, צריך לשבת הנסיך האנגלי על כיסא שלמה המלך בירושלים. אז הנה לך התמונה, המלכות, השליטה, הדת העולמית, איך הכל מתחבר לירושלים, מתחבר אלינו, כשעדיין, תבין, היום הם מרכזים כוחות בישראל, שפועלים במחתרת בתוך צהל, מכון ון ליר, מכון הרטמן, להנדס את המוחות של הקצינים בצהל, נגד היהדות ונגד, תבין, נגד כביכול הדתה, הם מציעים קונספציות נגד, נגד הדת היהודית, תבין? יושבים שם ממש והוגים וחושבים איזה מושגים אפשר להמציא, הדרת נשים, אני יודע מה, הדתה, כל מיני קונספציות כדי למוטט את היהדות ולמחוק את היהדות מהעולם. הבנתי. ברוך תהיה שיש שבת שלום, אני מקווה שהמאזינים יבינו את מה שאמרתי, כי הדברים הם לא פשוטים להבנה למי שהדברים האלה זרים לו. על כל פנים, להתעורר, רבותיי, העולם שלנו זה לא מה שאנחנו חושבים. נכון, הקדוש ברוך הוא רוכב על כולם, ובסופו של דבר הוא מוציא... אין על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. נכון, הוא רוכב על הרוע, ומוציא מהכוח אל הפועל רק את התוכנית האלוקית, ואי אפשר להתנגד לתוכנית האלוקית, אבל זו תוכנית הרשע. טוב, תודה רבה, כל טוב. שבת שלום.